טוב, אז אנחנו בשמואל ב' והיום בפרק 10. טוב, שמואל ב' היום בפרק 10. איפה עזבנו את דוד בפעם הקודמת? זה כשהוא היה במגמה להעניק חסד. להעניק חסד. הוא החליט לעשות חסד לבית שאול בעבור יונתן. והוא עשה חקירה, איפה יש עוד מישהו שאני יכול לעשות איתו חסד, שהוא צאצא של יונתן או של שאול, ומצאו בן של יונתן, עם השם לא כל כך יפה, מפיבושת. אוקיי? מפיבושת בן יונתן, והוא פיסח על שתי רגליו. זאת אומרת, בן אדם נכה שהוא ילד של יונתן. ודוד מעניק לו חסד, ואיך נראה החסד? דוד נותן לו את כל הירושה של שאול, את כל הנחלה של שאול, משהו בוכתה. ונותן לו גם לאכול כל יום בארמון על שולחנו. יופי, אז שימו לב שבשבועות שדוד נתן גם לשאול וגם ליונתן, מה הוא בסך הכל הבטיח שם? הוא הבטיח שלא להכחיד את הצאצאים של שאול. זה כל מה שהוא הבטיח. הוא לא הבטיח פה שהוא יעשה חסד וייתן מתנות ודברים כאלה, לא. בסך הכל לא להרוג אותם, כי זה היה מקובל אז במזרח התיכון. יש תחלופה של שושלת למשהו חדש, את הקודמים כולם הורגים. אז הוא הבטיח לא לעשות את זה, אבל בעצם זה המאפיין של חסד. חסד זה יותר ממה שצריך. חסד זה יותר ממה שמצפים ממך. חסד זה מתנה. חסד זה מה שאנחנו קיבלנו כשאלוהים הושיע אותנו. קיבלנו משהו שממש ממש ממש לא היה מגיע לנו. זה המאפיין של חסד. עכשיו גם בפרק 10, דוד המשיך לחפש לעשות חסד. הפעם הוא רצה לעשות חסד לשכנים, והוא ראה הזדמנות לעשות חסד לבני עמון. איפה בני עמון? בני עמון הם יושבים היום, איפה עמן? עמן, שם, בלאורדון, מעבר לירדן, ושם בדיוק היה מלך צעיר, מלך חדש, שאבא שלו נפטר. ואבא שלו היה ביחסים טובים עם דוד. אז דוד אמר, או, עם המלך הזה של בני עמון אני עושה חסד. ואז הוא שלח משלחת לנחם אותו על מות אביו. ומה עשה המלך הצעיר? לפי הייעוץ של היועצים שלו, הוא שלח את אנשי המשלחת של דוד בחזרה חצי מגולחים וחצי ערומים. זה היה אלבון גדול, אוקיי? ולמה חנון קראו למלך הזה? למה הוא עשה את זה? תראה, בשנים לפני זה דוד לאט לאט כבש את כל מי שהיה מסביב למלכות עמון. בצד שמאל, בצד ימין, ומקדימה היה לו גם גבול עם בני עמון, נכון? בירדן. אז מלכות עמון כבר הייתה עכשיו מוקפת, זה היה כמו כמעט מובלעת, מוקפת על ידי אנשים שדוד כבר כבש אותם. אז חנון חשב, מה? הוא לא, זה לא אמיתי, הוא לא באמת מחפש את טובתי. הוא חשש מדוד. אז בגלל... היועצים אמרו לו, תראה, מה? אתה חושב שהוא רוצה את הטובה שלך? ואז חנון החליט לעשות את מה שהוא עשה. נכון. אז עכשיו הוא שלח את היועצים בחזרה. דוד אמר להם, תהיו ביריחו בינתיים עד שהזקן שלכם יגדל בחזרה. אבל אנחנו חוזרים עכשיו לטקסט, פסוק 6א בפרק 10.
אנחנו בפרק 10. כן, פסוק 6 א', ויראו בני עמון כי נבאשו בדוד. מה זה נבאשו? זאת אומרת, הם מעלים עכשיו סירחון באף של דוד. יש את הבואש, הסקנק, החיה שמפזרת ריח לא טוב. אז הם אומרים עכשיו, אוי, נבאשנו אצל הישראלים. מה עושים עכשיו? ואז אתה שואל, מה, עם כל הכבוד, לא יכולת לחשוב לפני זה, לפני שעשית את זה? אתה יודע שדוד רק במגמת עלייה, הוא כל הזמן כובש על שמאל ועל ימין, הוא חזק. ועכשיו אתה מעליב אותו. לא יכולת על זה לחשוב על זה קודם? עכשיו אתה מתעורר? עכשיו אתה שואל מה לעשות? אבל בעצם תחשבו, איזה תגובה חנון קיבל מדוד? הוא לא קיבל תגובה בכלל. התגובה היחידה של דוד למה שהוא עשה, זה היה לדאוג לאנשי המשלחת. הוא דאג להם שם ביריחו, אבל דוד לא איים עליו, לא שלח לו איזה מישהו שאמר, הכריז על מלחמה, לא. בינתיים לא קרה שום דבר מצד ישראל. אוקיי? אבל בני עמון יוצאים מתוך הנחה שכל בן אדם שאתה מעליב אותו, כל מלך שאתה מעליב אותו, הוא ילך בדרך של הגאפתנים. הילפת אותי? יאללה, מלחמה, חרב. זה ככה זה במזרח התיכון. אתה מעליב מישהו, זהו, גמרת. מלחמה. אוקיי? אז הם יוצאים מתוך הנחה שדוד יחזור אליהם עם חיילים. למרות שדוד בינתיים לא עשה שום דבר. אז אנחנו רואים פסוק 6ב, וישלחו בני עמון, ויזכרו את ארם בית רחוב, ואת ארם צובע, 20,000 רגלי, ואת מלך מאכה, 1,000 איש, ואיש טוב, 12,000 איש. אז תשלום מראש עבור 33,000 שכירי חרב, ועוד גיוס כללי של כל העמונים, שזה מן הסתם היה צבא יותר גדול מהשכירי חרב. אז אנחנו רואים שמרתפי האוצר של חנון מתחת לארמון שלו, זה מתרוקן מהר מאוד. כל הזהב וכל הכסף עולה להוצאות מלחמה. אז, אבל חנון בחיית, אתה אומר לו, למה אתה לא שולח את המיליונים האלה ככופר לדוד, לירושלים? אתה יכול לשלוח, אתה יכול לבקש סליחה, ואתה יכול לבקש שלום, ולהגיד לו, הנה, הנה, אני שולח לך כמה מיליוני דולרים, בבקשה, תסלח לי, עשיתי טעות. למה אתה לא עושה את זה? למה אתה הולך ישר על מלחמה? למה? כי תגובה כזאת, לבקש סליחה, מה זה דורש? זה דורש ענווה. זה דורש ענווה. וגבר לא יודע מה זה ענווה. נכון? גבר רק יודע להרים את הכל ולהיות אלים. נכון? וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. הוא לא רוצה ללכת בדרך הענווה. הוא אומר, יאללה, אנחנו נלך בדרך המלחמה. ככה, גבר אמיתי הולך בדרך המלחמה. זה טיפשי, אבל זו הטבע האנושית. אוקיי? חבל. אז בבקשה, חנון, רצית מלחמה, קיבלת מלחמה, פסוק 7. וישמע דוד, וישלח את יואב ואת כל הצבא הגיבורים. הוא שומע שיש שם גיוס, אז הוא אומר, וואי, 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 אנחנו צפויים למלחמה, בואו נתארגן אנחנו. אז טוב, פה מתקרבת כבר המלחמה. כל הצבא הגיבורים יורד כרגע מירושלים בדרך יריחו. נכון? זה הדרך הכי קצרה כדי להגיע לרבת עמון. כתוב שמי הולך? יואב. דוד עצמו נשאר בבית. יכול להיות שהוא אומר, מה, בני עמון זה משהו קטן.
זה לא צריך אותי, יואב יכול לעשות את זה. ויואב הוא הרמטכ"ל, הוא קרוב משפחה של דוד והוא הרמטכ"ל, הוא יודע, הוא מבין במלחמות. פסוק 8א, ויצאו בני עמון ויערכו מלחמה פתח השער. עכשיו איזה פתח השער זה? זה השער של רבת עמון, של עמן. אז הם, כל העמונים הם באזור השער, באזור העיר, ופסוק 8ב, וארם צובה ורחוב ואשתו ומעכה לבדם בשדה. אז יופי, אז המפקדים של העמונים החליטו להתפצל, לפצל את הצבא שלהם. את העמונים הם שמים קרוב לעיר, ואת 33 אלף שכירי החרף בשדה קצת יותר רחוק מהעיר. ועכשיו, כשיואב עם הצבא הישראלי מתקרב, אז גם הם מתקרבים אליו במה שנקרא תנועת מלקחיים. תנועת מלקחיים. יש לזה איזה מילה באנגלית, אני גם לא יודע. הם באים משתי הכיוונים וצבא ישראל באמצע. אז יואב מסתכל והוא מיד מבין בתור בן אדם מנוסה וחייל מנוסה, וואי וואי וואי, לא תהיה לנו פה קייטנה, זה יהיה קשה. זה יהיה קשה. פסוקים 9 עד 10. וירא יואב כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור. ויבחר מכל בחורי ישראל ויערוך לקראת ארם, ואת יתר העם נתן ביד אבישי אחיו, ויערוך לקראת בני עמון. זאת אומרת, יואב לוקח את יחידות העילית, כי הוא רואה שהשכירי החרף, הארמים, הם המסוכנים, הם המקצוענים. ואת כל שאר החירניקים, איך אומרים, הבינוניים ומטה, הוא נותן מתחת לידיו של אבישי, והוא אומר, אתם מול העמונים. כי העמונים פחות רציניים. בסדר? ואז יש עכשיו שני פסוקים שמוקדשים להערכת המצב, עושים הערכת מצב ומתארגנים בהתאם, לפי הערכת המצב. זה למה רק שני פסוקים? כי אין זמן, אין זמן, אין זמן לבזבז, אז מהר מאוד מחליטים על אסטרטגיה. פסוק 11, מחליטים על אסטרטגיה. ויאמר יואב, אם תחזק ארם ממני, והיית לי לישועה, ואם בני עמון יחזקו ממך, והלכתי להושיע לך. זה השיחה בין שני האחים, בין יואב לבין האח שלו, שלוקח את החצי השני של הצבא ומנהיג אותם. אז זה פשוט, ישראלי עוזר לישראלי. אבל הפסוק החשוב באמת בא עכשיו. יש בו עידוד ותיאולוגיה נכונה. עידוד ותיאולוגיה נכונה, פסוק 12. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו. ואדוני יעשה הטוב בעיניו. אז הוא אומר בעצם לאחיו, זכור אבישי. המלך דוד הושיט לאנשים האלה את ידו לשלום, אבל הם כרגע משיבים מלחמה מיוזמתם. הם עשו את הגיוס, לא אנחנו התחלנו. זאת אומרת, אם אנחנו לא נעצור אותם כאן ועכשיו, בגדה המזרחית של הירדן, אז הם יגיעו והם יעברו את הירדן, והם יעברו סכנה של ממש לעמנו ולערי אלוהינו. אנחנו חייבים לעצור אותם פה, אוקיי? אז קדימה, אחי, חזק ונתחזק. חזק ונתחזק.
כמו שאלוהים אמר, כמו שמשה אמר ליהושע. כן, נכון. אז עכשיו, מי מכם שם לב, אין כאן דברי עידוד מן הסוג שאנחנו רגילים אליהם. אוקיי? לא אומרים כאן השם איתנו. If you need English, this is the English corner. אוקיי? You look like you need English. All right? Yeah. You don't look like you need Hebrew. יופי, אז גם אף אחד לא אומר בעזרת אלוהים ננצח. אלא הדבר היחיד שהוא אומר בתור עידוד, חזק ונתחזק. וכן, אנחנו מבינים את זה. אבל מה זה, ואדוני יעצה הטוב בעיניו? זה לא בדיוק מעודד. ואדוני יעשה הטוב בעיניו, זה נשמע כמו פטליזם כזה. זה כמו להגיד, בשביל מה להילחם? הרי אלוהים כבר קבע את התוצאה מראש. אז מה זה יעזור לי לכם? אני לא יכול לשנות את מה שאלוהים קבע. אבל לא. יואב הוא, אנחנו רואים שהוא לא פטליסט. בסדר? הוא יודע שבכל אימות, למרות שאלוהים שולט, הוא חייב לתת את הכי טוב. ככה זה, גם בעבודה, גם בקהילה. אלוהים, נכון, הוא שולט מלמעלה, אבל זה לא אומר שאנחנו רק יושבים ככה ואומרים, טוב, אין מה לעשות. לא, צריך תמיד לתת את המקסימום האפשרי. וזה מה שיואב עושה כרגע, 13 א', פסוק 13 א'. ויגש יואב והעם אשר עמו למלחמה בארם. עכשיו, הרמטכ"ל שכרגע הפנה את עיני אחיו לאדוני, אני בטוח שהוא כרגע בליבו מתפלל לעזרה. אפילו החיילים הכי חילוניים והכי מנוסים, זה קורה להם בשדה הקרב, שהם זועקים לאלוהים ואומרים, וואו, אלוהים, עזור לי, הציל אותי. זהו, יש לזה אפילו שם כזה. אני לא זוכר. איך? אוקיי, no atheist in the foxhole, only, רק באנגלית זה עובד. אוקיי. אין אתאיסטים בשוחות. אוקיי. אבל הוא גם הביע כרגע את הכניעה שלו לאלוהים. הוא עומד לעשות את הכי טוב שהוא יכול, הוא מתפלל לעזרה, אבל הוא כרגע גם הביע שהוא סומך על אלוהים. אדוני יעשה את הטוב בעיניו, וזה כמו להתפלל, אבא שבשמיים, בבקשה, הצל אותי. או כמו שאנחנו אומרים, תציל אותי. אך לא יהיה כרצונך, אך לא יהיה כרצוני, כי אם כרצונך. מי אמר את זה בתפילה שלו? ישוע. נכון? ישוע אמר את זה בלוקס 22:42. זה כמו להתפלל, אלוהים, בבקשה, רפא אותי. אני סובל, אני נטל לעצמי ונטל לסובבים אותי. בבקשה, רחם עליי וגם על הסובבים אותי. אבל אבא, אם אתה מחליט להשאיר אותי חולה, אז כנראה איכשהו גם זה לטובתי. לא שאני מבין, אבל איכשהו כנראה גם זה לטובתי. אבל אז אני רק מבקש, אבא, שתיתן לי את הכוח לזה. אוקיי? אז יש הרי באל הרומים 8:28 כתוב שכל הדברים חוברים יחד למי? לטובת אלה שאוהבים את אלוהים, לטובת אלה שאוהבים את ישוע. זה קשה להבין, אבל אם זה כתוב ככה זה כנראה נכון. אז זה נכון להגיד יהיה, לא יהיה כרצוני, אלא אם שיהיה כרצונך. בסדר? אדוני יעשה הטוב בעיניו. זה לא פטליזם, אבל זה גם לא פשוט להגיד, אבל זאת תיאולוגיה נכונה. בסדר? שרצון אלוהים יעשה, כי רצון אלוהים בסופו של דבר זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לנו. יופי, אז
ועכשיו, באמת, אנחנו רואים שאדוני אכן עוזר, פסוקים 13 ב' עד 14 א', וינוסו מפניו, הארמים מתחילים לרוץ, ובני עמון ראו כי נס ארם, וינוסו מפני אבישי. או, שכירי החרב מחליטים שהמשכורת לא שווה את החיים. המשכורת לא שווה את החיים. הם נלחמו בהתחלה, וראו שהישראלים הם כמו נמרים. הם נלחמו, הם לא סתם הסתובבו וברחו. כן, סביר להניח שניסו, כי הם הרי כבר היו בתנועה אל עבר הישראלים, אוקיי? אז היה איזשהו קרב, אוקיי? אבל אז הראשון מבצע אחורה פנה, ואז השני, אז השלישי, ואז מחלקה שלמה, ואז, כמו שאומרים, הסכר נפרץ. כל הארמים בורחים. בריצה. כולם בריצה, מפילים כל דבר שמכביד עליהם, ויאללה, הביתה. אוקיי? בני עמון רואים שהגיבורים, המקצוענים, עוזבים אותם. עכשיו הם נשארו רק עם חצי צבא. נכון? אז הם אומרים, מה אנחנו עכשיו נעשה נגד הישראלים, אם הארמים לא הצליחו? ואז הם גם מסתובבים, ומה שאמרו פה, או מה שנאמר פה ב-14 ב', ויבואו לעיר, ויבואו לעיר, הם היו קרובים, זה לא היה להם רחוק, טרח שערי רבת עמון ננעלים מבפנים. בריח אחד, עוד בריח, בריח מעץ, בריח מברזל, טח, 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 סגור, עולים למעלה על החומה, אומרים לישראלים, אוקיי? אז עכשיו, פקודת המלך דוד הייתה לעצור את התנועה, את היוזמה של העמונים, יחד עם הארמים, לבוא לקראתם. זאת הייתה הפקודה של דוד. הוא לא דיבר על מצור, נכון? מצור זה בכלל משהו לגמרי אחר, צריך ציוד, צריך זמן, צריך אוכל, צריך אספקה. אז יואב מחליט, לא קיבלנו פקודה של מצור, אז יאללה, חוזרים הביתה. פסוק 14 ג' וישב יואב מעל בני עמון ויבוא ירושלים. איזה יופי, חזרנו הביתה בריאים ושלמים, לא כתוב על אבדות. אבל עוד לא נגמרו המלחמות. פסוקים 15 עד 16, עוד לא נגמרו המלחמות. וירא ארם כי ניגף לפני ישראל ויאספו יחד. וישלח הדד עזר ויוצא את ארם אשר מעבר לנהר, מעבר הנהר, ויבואו חילם, ושובח שר צבא הדד עזר לפניהם. אז יש חילוקי דעות, שמה אותה מלחמה, עכשיו זאת המלחמה שכבר דיווחנו, או כבר למדנו עליה בפרק 8, אבל אם אני קורא את זה, זה לא נראה לי, כי פה יש פרטים שונים לגמרי. אוקיי? אז אני חושב שזאת מלחמה חדשה, לא זאת היא בפרק 8. כי בפרק 8 הדד עזר וצבאו, היה להם סכסוך בגבול הצפוני שלהם, והם הלכו לשם לטפל. וכנראה בינתיים הסכסוך הזה הסתדר, כי עכשיו הם מגייסים אנשים משם, מעבר לנהר. עכשיו הם מגייסים ארמים עיראקים, שאלה שגרים בארם נהריים, שזה מעבר לנהר, בין הפרט לחידקל, מה שנקרא מסופוטמיה בלועזית. אז עכשיו, זה בא רק לאמת את מה שכבר אמרנו כמה פעמים, שארמי עוזר לארמי. בסדר? אגב, זה היה ב-48, היה ב-67 והיה ב-73. תמיד באו עיראקים, נכון? שאל את אבא שלי באופן אישי,
כן. עיראקים, בוסנים, בכל המלחמות האלה. כן. אז במלחמה הקודמת, הדדעזר אמנם איבד 1,700 פרשים ו-42,000 לוחמי חיר, אבל מעבר לנהר, מעבר הנהר, מה שכתוב פה, יש עוד מיליונים כאלה שאפשר לגייס. אם אתה רק אומר להם שהדוד הזה מסוכן, הם יבואו. אז בתום התקופה של ההתארגנות, אותו גנרל שובח שכתוב עליו פה, פוקד על צבא עצום, משהו אולי במאות אלפים, אנחנו לא יודעים, אבל משהו גדול, משהו רציני. אז הם אומרים, אנחנו נראה לו לדוד הזה. אז ויבואו לחילם, איפה זה החילם הזה? זה לא רחוק, או החוקרים חושבים שזה לא רחוק מאדרי. אדרי זה באזור של מה שהישראלים כבשו ראשון. שם היה מלך, לא אוג מבשן, היה מישהו אחר באדרי. לא חשוב. זה לא רחוק מנהר פרט, אוקיי? זה בנחלת חצי מנשה המזרחי. אתם יודעים שמנשה הוא קיבל שתי נחלות, אחד בגדה המערבית ואחד בגדה המזרחית. אז בחלק המזרחי של החצי של מנשה, ממש באזור הצפוני, שם זה חילם. ככה חושבים, לא בטוח. אוקיי? אז זה מאוד רחוק מירושלים, בערך 200 קילומטר מרחק מירושלים, אבל זה עדיין, זה פלישת אויב, כי זה בשבט מנשה, זה שלנו, אוקיי? אז פסוק 17 א', ויוגד לדוד, ברור שיוגד לדוד. הביון הישראלי הוא עם היד על הדופק, כל הזמן. אז דוד מיד שומע שיש את הכניסה הזאת שם, לשבט מנשה, ב-17 ב', ויאסוף את כל ישראל, הפעם כל ישראל, ויעבור את הירדן ויבוא חילמה. הפעם את החילמה הזה מאייתים אותו לגמרי שונה, בלי יוד עם א', אבל לא חשוב, זה אותו מקום. כתוב כל ישראל, זאת אומרת גיוס כללי מגיל 16 עד 66, כולם. אין תירוצים, אין ולטמים, אין, כולם באים. כל מי שיכול להרים מקל, מגיע. המלך דוד לוקח פיקוד בעצמו, הפעם הוא לא שולח את הקרוב משפחה שלו, הפעם הוא מגיע כי זה רציני. ואחרי מסע של כ-200 קילומטר, גם צבא ישראל יבוא חילמה. גם הם באים לחילמה הזה. הרי התקפה היא ההגנה הטובה ביותר. התקפה זאת ההגנה הטובה ביותר. עד היום אומרים את זה. לא לחכות עד שהאויב בא אליך, אתה בא אליו. לפנינו הדיווח על קרב חילם בקיצור נמרץ. ממש קצר, 17 ג' עד 18. חצי פסוק ועוד פסוק. ויערכו ארם לקראת דוד וילחמו עמו. הפעם, מאיר, אתה רואה, הם באמת נלחמים. אוקיי? וינס ארם מפני ישראל, ויערוג דוד מארם 700 רכב ו-40,000 פרשים, ואת שובח שר צבאו היכה, וימת שם. וואו, זה רציני. זה גם 700 רכב, זה גם 40,000 פרשים, והוא בכלל לא מדבר על החירניקים. זאת אומרת, זה אבדות עצומות שם, אוקיי? אז שום דבר לא עוצר את הישראלים האלה, שהם כולם חיל רגלי, אין להם מרכבות וסוסים.
שום דבר לא עוצר אותם, לא רכב, לא פרשים, לא ים של חיילים רגילים, שום דבר. כל אחד מהישראלים האלה הוא כמו נמר, הוא כמו 10 ארמים. זה לא, זה סותר כל היגיון, זה לא נורמלי. כל אחד סופרמן. ספיידרמן, איירון מן, לא יודע, כל המנים. הנכד שלנו כרגע הוא בקטע של המנים, יש לו את כל הבובות האלה, המחוררות של כל אלה, השרירוני, הוא נלחם איתם, איירון מן וספיידרמן וסופרמן. אז כל הישראלים הם כאלה פתאום. מדהים. אבל אנחנו רואים, גם עכשיו המשכורת לא שווה את החיים. אז לכן, ינס ארם. קודם ארמים העיראקים, אלה שיש להם דרך ארוכה הביתה, הם צריכים לעבור את הנהר, ואחר כך גם החבר'ה של הדד עזר, גם הארמים הסורים, כולם בורחים בסוף, אוקיי? והגנרל שובח מוצא את עצמו פתאום, או לא פתאום, בהדרגה, מוקף בעשרות אלפי גוויות של בני אדם, של חיילים ושל סוסים. והוא רואה את כל המרכבות שלא שימשו את המפקדים שלהם כדרך, כרכב מילוט, כל המרכבות שנשארו בשטח, הוא רואה אותם עולים בלהבות. ואז הוא מסתכל אל האופק, והוא רואה שובל כזה של כלי נשק וציוד, וזה ארוך, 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 עד שזה מגיע לאופק, ושם זה נעלם. מלא, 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 מלא דברים, וחיילים הוא כבר לא רואה, הם כבר עברו את האופק. ואז הוא מתחיל לחשוב כמה שניות, מה הוא עכשיו יגיד למלך הדד עזר, איך הוא יסביר? אבל אז הישראלים כבר מטפסים על גבעת הפיקוד, וימת שם. שובח לא שורד את איך אומרים, את ההפסד הגדול הזה, את התבוסה הגדולה הזאת. עכשיו, עבור ישראל זה אומר שלום בגבול הצפון. סוף סוף, וואו, שלום בגבול הצפון, פסוק 19 א'. ויראו כל המלאכים, עבדי הדד עזר, כי נגפו לפני ישראל. וישלימו את ישראל ויעבדו. אז פתאום אנחנו שומעים על כל המלאכים של הארמים. עכשיו אנחנו לא יודעים אם כל המלאכים היו בשדה הקרב, או שהם שמעו את זה רק בחדשות, מה שקרה, וזה גם לא כל כך חשוב, אוקיי? כי המסר הרי ברור. כולנו ביחד, כל הארמים ביחד, המעצמה הכי גדולה באזור הזה, כולנו ביחד לא הצלחנו להביס את הממלכה האלמונית הזאת, שכרגע פשוט עולה ועולה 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 ועולה, וזה סותר כל היגיון, ואנחנו לא מצליחים לעשות נגדם שום דבר, ואף אחד לא מצליח לעשות נגדם שום דבר. אז בוא נהיה חכמים ונעשה שלום. נציע להם תשלום מיסים. בסדר? נעבוד אותם. נעבוד אותם. כי זה, וישלימו את ישראל ויעבדו, זאת אומרת, הם לא כולם, כל הארמים הפכו לעבדים, אבל הם התחילו לשלם מיסים. ככה זה עבד. עוד משהו, לפני שנשכח. אנחנו מודיעים על ביטול כל הסכמי איך אומרים, כל בריתות הגנה שהיו לנו בעבר עם האמונים. ביטול חד צדדי של כל ברית כזאת. אנחנו כבר לא מחויבים לאמונים. זה רק מביא לנו בעיות. אוקיי? כי כתוב, פסוק 19 ב', ויראו, זאת אומרת, פחדו, ארם להושיע עוד את בני אמון. זהו. שהעמונים ידאגו לעצמם, אנחנו כבר לא נעזור להם. עכשיו, לו היינו קוראים את התנ"ך, אם זה לא היה התנ"ך, אלא אם זה היה סתם עוד ספר קדוש, כמו כל הספרים הקדושים שאנשים ממציאים, לו דוד היה מסוג הגיבורים שמככבים בספרים קדושים, חוץ מהתנ"ך, בכל מיני ספרים קדושים אחרים, אז היינו עכשיו מסיימים בשורה
שכולם מכירים, ויחי המלך דוד באושר ועושר עד עצם היום הזה, נקודה, ועכשיו הולכים הביתה. נכון, אבל התנ"ך הוא דבר אלוהים. התנ"ך הוא דבר אלוהים, הוא שונה. הוא שונה מכל ספר קדוש אחר. הוא לא מספר על גיבורי על דמיוניים. אוקיי? דוד הוא אדם כמוני וכמוכם. התנ"ך לעולם לא מייפה את העלילה על חשבון האמת. ככה אנחנו מקבלים את החלק השני של ספר שמואל ב'. אנחנו כרגע עוברים לחלק השני של ספר שמואל ב', שנתתי לו את הכותרת, או שאפשר לתת לו את הכותרת, כניסת החטא. עד עכשיו הכל היה טוב, דוד היה במגמת עלייה, דוד ציית לאלוהים, ועכשיו בנקודה הזאת יש את כניסת החטא. אבל לפני שנקפוץ לכניסת החטא ולפסוקים שמדברים על זה, בואו נעשה קצת מבוא לחלק החדש הזה, לפרק החדש הזה לכניסת החטא. למה זה חשוב? כי יש תוכנית ישועה של אלוהים. וכשהשטן מפיל מישהו חשוב בתנ"ך לחטא, זה תמיד ניסיון להכשיל את תוכנית הישועה של אלוהים. אוקיי? אז החל מבראשית ג' 15, השטן יודע שצריך לבוא זרע האישה שימחץ לו יום אחד את הראש. נכון? תחשבו על השטן שהוא משקיף מבחוץ על תוכנית הישועה של אלוהים. הוא לא יודע יותר ממה שאנחנו יודעים. הוא יותר חכם מאיתנו, אבל כל האינפורמציה שיש זה מה שאלוהים גילה. אלוהים לא גילה לשטן יותר ממה שהוא גילה לנו. אז השטן הוא תמיד משקיף מבחוץ על התוכנית, הוא לא אינסיידר. בסדר? אז הוא יודע שצריך לבוא זרע האישה, ומה הוא מנסה לעשות? בפרק 6 בבראשית, הוא מנסה לטמא כל רחם של אישה. נכון? זה לא עבד. זה לא עבד. ואז בא הרמז הראשון שאולי צריך להתמקד באברהם. הרי אלוהים מבטיח לארמי הזה שקוראים לו אברהם בשלב הזה, בבראשית 12:3, ויברכו בך כל משפחות האדמה. זה ההבטחה שאברהם מקבל. עכשיו, אשתו של אברהם אמנם היא עקרה, שרי, היא עקרה, אבל אם עם אלוהים לעולם אין לדעת. אז ליתר ביטחון צריך לטמא את שרה, את האישה הזאת, צריך לטמא אותה. אז בואו נעשה את זה על ידי ניאוף עם פרעה. אתם זוכרים? וגם זה לא עבד. גם זה לא עבד. השלב הבא הוא כבר לא ניחוש. אחרי שישמעאל נולד, אלוהים בנבואה מקטין את המעגל לבן שאכן עומד להיוולד משרה. אלוהים מבטיח לאברהם במפורש, שרה אשתך יולדת לך בן. עובדה גמורה, אוקיי? יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. אלוהים אפילו קובע איזה שם יהיה לו. והקימותי את בריתי איתו לברית עולם, ברית נצחית, לזרעו אחריו, עם הצאצאים של היצחק הזה. או, עכשיו השטן יודע מה לעשות. אלוהים מגלה אפילו את תאריך הלידה המדויק של יצחק. זה יהיה שנה בול אחרי מתן ההבטחה. אז וואו, השטן צריך עכשיו לעבוד אובר טיים כדי לטמא את שרה בדחיפות, לפני שעוברת שנה. טוב שלא חסרים מלאכים בעולם עם חולשה לנשים יפות.
וגם אם מדובר במלכת יופי בת 90 בהיריון, יש עדיין מלכים שחושקים נשים כאלה. זה כנראה היה נס, כי שרה לא הייתה נראית זקנה. בת 90 בהיריון, מלכת יופי. מדהים, מדהים לחשוב, אוקיי? אז הפעם המלך התורן לעשות את זה הוא אבימלך, מלך גרר. והשטן סומך עליו לעשות שיעשה את העבודה שפרעו לא עשה. וזה בפרק 20 בראשית. אז, אבל זה שוב לא עובד. אלוהים מכשיל גם את זה. זה שוב לא עובד. בדיוק כפי שמובטח, יצחק אכן נולד בתאריך שהובטח. עכשיו, בהיות יצחק עדיין ילד קטן, מגיע הפסוק המשונה בבראשית 21, פסוק 9. ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. סליחה, אני צריך לגימה. מצחק. אז ישנו פירוש כי המשחק הזה או הצחוק הזה הוא בעצם ניסיון של ישמעאל לחבל בפוריות של בן ההבטחה. ככה מפרשים חלק מהאנשים את הפסוק הזה. אבל גם זה נכשל, גם זה נכשל. אברהם מקשיב לשרה והוא מגרש את ישמעאל. עכשיו שני בנים נולדים ליצחק מרבקה. אנחנו עוברים לשלב הבא. שני בנים נולדים ליצחק מרבקה, ועוד לפני עוד לפני הלידה השטן שומע בבראשית 25-23, רב יעבוד צעיר. רב יעבוד צעיר, האח הקטן ישרת או יירש את ההבטחה. האב הקטן יהיה הדומיננטי. Okay? עכשיו זה פשוט. צריך לסכסך בין האחים וצריך לגרום לגדול לרצוח את הקטן. יש לשטן כבר ניסיון בזה. מה שעבד אצל קין והבל, זה גם יעבוד אצל יעקב ויצחק. סמכו עליי, אומר השטן. אז זה לא עבד. לא נכון, זה לא עבד. יעקב, בנו הצעיר של יצחק, מוליד 12 בנים. עכשיו זה מתחיל להיות מסובך. יש לך 12, זה לא פשוט. על איזה מהם השטן צריך עכשיו לכוון את התותחים שלו? הרי, טוב, הגיוני שזה הבכור. בוא ננסה את הבכור, את ראובן. בסדר? נפסול אותו דרך התאווה המינית. זה תמיד עובד. זה תמיד עובד. ואמת, זה תמיד עובד. בראשית 35-22 הוכחה שזה תמיד עובד הדבר הזה, אבל זה לא מכשיל את תוכנית הישועה של אלוהים. לא הפעם, אוקיי? ואז באה ההתגלות או התגלית הגדולה. התגלית הגדולה בשביל השטן היא ברכת יעקב. ברכת יעקב בבראשית 49. ויותר נכון, זה לא ברכת יעקב, זה הבטחת אלוהים או נבואת אלוהים דרך יעקב. ומה אלוהים מנבא דרך יעקב? בראשית 49 פסוק 10, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילו ולא יקהת עמים. מה אתה חושב, אלוהים? שאני אחכה עכשיו עד כי יבוא השילו הזה? מעכשיו כל התותחים שלי על יהודה. ועכשיו אני ממציא אמירה שעוד יגידו בעוד 2,000-3,000 שנה. מוות ליהודים. פה השטן המציא את האמירה הזאת. יהודה צריך להיכחד, מוות ליהודים. ועד היום צועקים את זה בכל השפות. את בחל יהוד. טוטן יהודן, מוות ליהודים. עד היום. אוקיי, אז הגענו למצרים.
בני ישראל במצרים. עכשיו, מסיבות טכניות, במצרים, השטן לא היה יכול להתרכז בהריגה של שבט אחד, אבל היה לו הזדמנות להרוג את כל התינוקות בכל 12 השבטים. אז בשביל השטן זה טוב, כי בשבילו תמיד כמה שיותר מוות זה יותר טוב, הוא אוהב. אוקיי? אז להרוג תינוקות של כל היהודים, כולל של שבט יהודה. וזה לא עבד, אנחנו יודעים. נכון? קיבלנו את פסח, זה לא עבד. ואז באו 40 שנה של נידודים במדבר, ועוד 400 שנה של תקופת השופטים, והשנים האלה ראו אין ספור ניסיונות של השטן לסכסך בין ישראל לבין אלוהים. כל הזמן השטן ניסה לגרום לאלוהים למחוק את ישראל. למשל במדבר 14-12, אלוהים כבר מרים את היד כדי למחוק את ישראל בדבר. ואז ברגע האחרון, מה אלוהים עושה? סולח. אלוהים הוא אלוהי חסד. ברגע האחרון הוא סולח. ועכשיו גם אין סוף לניסיונות של צבאות אויב למחוק את ישראל. אין סוף. כל הזמן התקפות של צבאות אויב. אבל לא משנה איזה גודל של צבא בא, לא משנה שהאויבים לפעמים אפילו מנצחים, היעד הסופי, מחיקת ישראל, זה תמיד נשאר מילימטר מהישג ידו של השטן. זה אף פעם לא הצליח, אף פעם. אפילו לא ב-73, אפילו לא בשואה. זה אף פעם, אף פעם, אף פעם לא הצליח. אבל חזרה לשמואל ב', אז באה ברית דוד. ברית דוד זאת תגלית גדולה בשביל השטן. כי עכשיו הוא יודע שאלוהים עומד להשתמש במלך הספציפי הזה, רק מלך אחד, בן אדם אחד, לייסד שושלת שאמורה להתקיים עד עולם. עד עולם. וזה כמובן אומר שבשושלת הזה צריך להיוולד, איך קוראים לזה? זרע האישה, נכון? המשיח. אז השטן יודע, עכשיו הוא צריך להתרכז בדוד הזה ובבנים שלו. ועכשיו, להתחיל לעבוד קשה, לפני שלדוד הזה יהיה עוד זמן להוליד עוד בנים, שיהיה יותר מסובך. עכשיו, קסח נגד דוד. יופי. אז עכשיו, אולי מישהו מכם זוכר, בתחילת פרק 9 אמרנו שהחל מסוף פרק 8, ספר שמואל ב' סוקר את חיי דוד ואת העדות שלו כשהוא מכהן כאחד הגדולים אשר בארץ. דוד מתחיל להיות אחד הגדולים אשר בארץ. אנחנו רוצים לראות את החיים שלו ואת העדות שלו. והעדות שלו, אנחנו לומדים שהיא לא תמיד טובה, אוקיי? אז הוא מתנהג כאחד הגדולים אשר בארץ, גם כשהוא טוב, אבל לדאבוננו גם כשהוא לא בסדר. ובבקשה, את הלא בסדר אנחנו מקבלים עכשיו בפרק 11. הניאוף עם בת שבע ורצח אוריה החיתי. אנחנו הספקנו לעבור בסך הכל על שני פרקים שבהם דוד מכהן כאחד הגדולים אשר בארץ ועושה את זה טוב, אבל עכשיו בדיוק כמו כל הגדולים אשר בארץ שיש לנו היום, גם היום לא חסר גדולים, בסדר? בעולם שלנו ובארץ שלנו. ומה הם עושים, איך הם מתנהגים? בדיוק כמו מפקדי צבא, נכון? בדיוק כמו מנהלים בעבודה, בדיוק כמו הנשיא השמיני למדינת ישראל, בדיוק כמו רבנים מפורסמים,
ולדאבוננו בדיוק כמו לא מעט מנהיגים בקהילה המשיחית או בגוף המשיחי, בדיוק כמוהם, דוד כרגע נופל בניצול של סמכות לסיפוק התאווה המינית. עוד פעם, ניצול של סמכות לסיפוק התאווה המינית. כל הגדולים אשר בארץ... abuse of authority in order to fulfill your sexual desires or your lust, okay? והרבה הרבה הרבה גדולים אשר בארץ נופלים בדבר הזה. אבל את הנושא הכאוב הזה אנחנו נשאיר אותו לפעם הבאה, okay? וכרגע כדאי לבדוק אם למדנו משהו היום. יש לנו עוד 4 דקות כדי לבדוק אם למדנו משהו היום. בסדר? נקודה ראשונה. במקום לבקש סליחה, משיבים מלחמה. המלך חנון עשה טעות כשהוא השפיל את אנשי המשלחת של דוד. אבל היה לו זמן להתנצל. דוד לא מיד יצא נגדו למלחמה, ממש לא. הוא היה יכול לשלוח פיצוי כספי ולבקש שלום. אבל לא, גבר אמיתי לא מודה בטעות. גבר אמיתי, תמיד אני עושה גבר ככה, בסדר? גבר אמיתי מעדיף להפוך לקולני ולאלים, אבל לא להודות בטעות. גבר אמיתי יכריז על מלחמה שעלולה להרוס את כל החיים שלו ואת כל החיים של הסובבים אותו, אבל הוא לא יודע בטעות. אוקיי? אז בבקשה, אל תהיו אתם, לא הגברים ולא הנשים, אל תהיו אתם חנונים. בסדר? לא חנונים, אלא כמו המלך חנון. אל תבחרו בדרך הגאווה. למדו להוריד את הראש, להודות בטעויות, כי אנחנו כולנו עושים טעויות, ולבקש סליחה. כי דרך הענווה זאת דרך הברכה. דרך הענווה זאת דרך הברכה. ישוע אומר אפילו, למדו ממני כי ענו אנוכי. אוקיי? ישוע היה ענו למרות שהוא היה אלוהים. למרות שהוא אלוהים, הוא לא היה. הוא אלוהים. אז למדו ממנו. נקודה שנייה. אדוני יעשה הטוב בעיניו. ואנחנו הבנו, זה ביטוי של ביטחון שאדוני לעולם לא יעשה טעות. אדוני לעולם לא יעשה טעות. אז ככה אנחנו מבטאים ביטחון באדוני שאוהב אותנו ורוצה את טובתנו. אוקיי? אדוני יעשה הטוב בעיניו. עכשיו, זה לא פעם קורה לנו שאנחנו זועקים, אבא שבשמיים, בבקשה, תציל אותי. אבל תמיד עלינו גם לזכור מה שישוע הוסיף לזעקה הזאת. בבקשה, אבא, תציל אותי, אך לא יהיה כרצוני, כי אם כרצונך. אין יותר טוב עבורי ועבורכם, עבורכם מרצון אלוהים. ככה זה. נקודה שלישית ואחרונה, התנ"ך קורא לחטא בשמו. התנ"ך הוא ספר שקורא לחטא בשמו. זאת הוכחה בעצם שהוא לא סתם עוד ספר קדוש, אלא התנ"ך הוא אמת. הוא לא ממציא דמויות של גיבורי על דמיוניים, שהם מושלמים. אין אנשים מושלמים בתנ"ך. יש רק אחד מושלם. ישוע בעצמו אומר, יש רק אחד מושלם, וזה אלוהים. אוקיי? הוא אפילו לא כלל את עצמו, הוא לא אמר אני מושלם. אבל כמובן, מפני שהוא אלוהים, ישוע הוא מושלם. הוא היחיד שהיה בלי חטא. אז התנ"ך לא מייפה אף פעם את המציאות. לא מייפה את המציאות על חשבון האמת. דבר אלוהים קורא לחטא בשמו, והוא גם הספר הקדוש היחיד שהוא מביא, שהוא מכיל את הפתרון לחטא.
הוא מדבר על החטא, אבל הוא גם מביא את הפתרון לחטא. רק בתנך ובברית החדשה מתגלה בן האלוהים שבא לעולם כאדם, בבשר. אלוהים עצמו שלבש בשר. אלוהים עצמו שמת ככפרה על חטאי בני אדם. שהוא ניצח את המוות על ידי התחייה מהמתים. שמעניק לכל מה המאמין בו חיי נצח וחיים נצחיים בנוכחותו, במלכותו. איזה יופי. רק דרך האמת של התנך אנחנו מקבלים את האפשרות הזאת להאמין את זה. זה רק כתוב פה, זה לא מגיע משום מקום אחר, משום מקום אחר. אז אין עוד ספר קדוש כזה. חשוב. זהו.